בוקר טוב עם ישראל, יום שלישי לסדר פרשת ואתחנן. בפרשת השבוע ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. אומרים חז"ל ואתחנן ללשון חינם, מלשון חינם. אומר רש"י, אף על פי שיש להם לצדיקים לתלות במעשיהם הטובים, הם מבקשים את המקום אל המתנת חינם. לא ביקש משה רבנו, מגיע לי, עשיתי ככה, והיה לו ים דברים לומר. הרי אם אין אתה גואלה, אם אין אחר גואלה, אם בעולם לא היה, משה רבנו לא רוצה להוציא את המצרים, המצרים, המצרים לא יוצאים משם. אז בזכותי יוצאתי מצרים, אני דיברתי עם פרו, אני נתתי מכות, אני סבלתי, אני קראתי להם את הים, אני עליתי לשמיים, אני הוא ששברתי את הלוחות, אני שסבלתי מהם מעדת קורח וממה לא. עוד מעט הוסקלוני, צרות לא חסר. וסבלתי אותם יום ולילה. רבותיי, זה לא להיות עם קהל של 100-200 איש. רבותיי, זה משה רבנו וכל עם ישראל, מיליונים עליו. יום, מהבוקר ועד הלילה. איך אומר המדרש? ריבונו של עולם, רצתי לפניהם כסוס. למה הוא לא אומר את זה? הצדיקים לא מרגישים שמגיע להם שום דבר. זה הצדיקים. וחנותי את אשר אחון, מתנת חינם. זה מה שמבקש משה רבנו. ריבונו של עולם, לא מגיע לי כלום. ואני מבקש ממך, תעשה איתי עם הטובה, תן לי מתנת חינם. אלה הם הצדיקים. בואו נלמד מהם, רבותיי. כל אחד לא יגיד, אני עשיתי, אני, מגיע לי. לא מגיע לנו שום דבר. כשאדם לא בא בעמדה של כוח, זו העמדה הגדולה ביותר שיהיה למישהו רצון לעזור לך. גם בבני אדם, לא רק אצל הקדוש ברוך הוא. כשאתה מזכיר טובות, זה עושה לשני רק רע בלב. לא, יכול לעזור לי. טובה, שמה, תעזור לי. רק כך. ההורים לא חייבים לנו שום דבר. מה, זה הורים שלי? וכך, ואז, זה אומר שאתה חייב להם, לא שהם חייבים לך. צריכים רבותיי להבין. בעל, כלפי אשתו, אישה כלפי בעלה, כל אחד לדעת. אני עשיתי, אני נתתי, לא, תלמד תמיד, לא עשיתי כלום. אם עשית, עשית את זה בשביל עצמך או בשביל אף אחד אחר. ככה זוכים באמת לחיים הכי מאושרים בעולם. א', אתה גם לא אוכל את הלב שלך ומרגיש מנוצל, ב', גם רואים אותך באור אחר. ואז ודאי רבותיי זוכים לחיים נפלאים בין בן אדם למקום ובין בן אדם לחברו, שנזכה באמת לתקן את מעשינו, אמן.